yo, Dada, why don't you hit him with one of them motherfucking gangster ass videos? עוד פעם לפני מבחן, יום שני, נכון? יום שני, לפני מבחן, בתנ"ך, ועוד פעם אנחנו לא יודעים כלום, פעם אחרונה זה הסתדר כי בוטל לנו גיאוגרפיה, אבל בסדר, נראה. כאן האורח שלי כמובן זה עומר פנדה. עומר, תגיד שלום. I don't give a fuck if you fuck with me. Don't fuck with me. דניאל שוקר. Who the fuck is this nigga, bro? יש לנו את הרוסי. גולובקוב. גולובקוב, אתה מוכן למבחן? יש לי גם את דרגון בול טיסלר. דרגון בול טיסלר, תגיד שלום. אתה לא מבין שצורק עליך! אתה לא מבין את זה שצורק! יש פוקסים של החיים הטובים. אמרו, עומר, הם אמרו כזה בואו נתכנס אז כולם כזה, אתה רואה את אייל צילמתי אותו. לא מספיק שאני אקרא את הפסוק. זה ברוקר, וברוקר אפס כי הוא נשמע אחרי כמה זמן? אחרי יומיים. הוא חטף כאפות מכולם, כמו שעדיין לא חטפת, תן, אני אביא לך עכשיו כאפה. הנה, תוריד לו כאפה. נו. תתעלל. על הפנים. על הפנים. מה זה הכאפה הזאת? זה לא נראה, פעם באה נלמד. You motherfucker sucker said what, nigga? זה גם להגיד משהו. שמים בארון בתוך הקופסה מתעורר משנתי ומדליק איזה בית אני אוהב יו! יו! Then you, he fucked up. Oh no. Oh, oh, oh. Oh, no. Do this shit. No, no, no. ממזר. Oh no. This nigga fucked up! Yeah! Yeah! קרח. זה מה שנקרא פייל הקרב של השנה. ודבר שני זה היי אנשים, אנחנו חזרנו ליומן המסע, אנשים יקרים, אנשי המסע. אני עכשיו בדרכי בחזרה עם האורח שלי בתפקיד הנהג, איתי טיסלר, דרגון בול טיסלר, הפנדה. מזדיין הזה בא איתנו בבוקר באוטו ולא חזר איתנו כי רצה לעשן. פנדה? שמן. מניה. השיר הזה מוקדש לך. Legacy, fun, crazy, they like a plan, going like a matan. קיצר, התכנון הוא להגיע הביתה, לישון. הולך לישון? אז אתה חוזר. חוזר. עכשיו שמתי שיר לכל חבריי האהובים, מקדיש אותו במיוחד לכל האנשים שאני אוהב, הכי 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 לאיתי אזולאי המכונה איביזה. איביזה. השיר הזה מוקדש לך איתי. איתי, קבל ליפסינג. קבל ליפסינג בלייב איתי. גירה מזרחי. במבוק ג'ימי. אני לא אוהב
אותנו שנינו באביזה על הפרדסת למגץ עם תרביזה אני רואה אותנו שנינו באביזה תקריזה אני רואה אותנו שנינו באביזה על הפרדסת למגץ תקריזה Ibiza איתי היקר, זה מוקדש לך. איתי אזולאי גינדי אתה משקפי איפסטר. זה האיביזה המשוחררת. טוב אנשי המסע, זה הסיכום שלי להיום, יום ב'